אתה יכול באמצע, ככה כולם שומעים. רגע, אני מתרגש. רגע, הרופא בדרך, זה בסדר. 21 שנה חיכיתי לרגע הזה. רגע, איציק רוצה להגיד משהו. בוא, תן, בוא. מוכנים? חיפשתי באלבום שלי, אני באתי פעם לכאן, אבל אתם יכולים לצלם אותי ולעשות פוטושופ לפני 20 שנה, כאילו שהייתי פה איתכם. נעים מאוד. כולם אותו דבר כמו לפני 20 שנה. רק שזה, כדאי. יש כמה פנים חדשים, חדשות שאני לא מכיר. כמה יותר צעירים. בדיוק על הכיסא סידי פה. ההוא יותר גבוה. לחזור? לא אמרתי בגבוה רב. וזהו, ונקווה ששנה הבאה ניפגש עוד פעם כולנו ביחד כאן, ושימשיך עוד 20, עוד 30 שנה, עוד 40. רור בו, חבר'ה. איציק בת 50, אני רוצה לך להשתלקים. אה? רק ברור. לי ברור, לך לא אמרתי. ברור, נכון? את לא, את לא. והאחותי הכי טובה היא... שנה הבאה אני... זהו, תודה רבה לכם. מי האח שלך הכי טוב? הכי הכי טוב, זה שמצלם אותי, נו. והאחות הכי טובה שנה הבאה, תגיד. שנה הבאה, יש לכם שנה להשתפר. בסדר? תודה רבה. איציק, תתעלה את ההצלחה. והתחייבות לשנה הבאה. התחייבות שנה הבאה. רגע, אבל הוא בכלל לא זה, הוא בכלל עושה רוסי, הוא רויטמן. רגע, תחזור לו, הוא התפלח. זה אמרתי חצי נאום. הפיקניק המשפחתי של משפחת סרוסי.